יש משהו משותף בין כל המנהיגים של איראן ב-90 השנים האחרונות. כל המנהיגים האלה, בלי יוצא מן הכלל, הבינו שכל מדינה שלא מרשה לחצי מהאוכלוסייה שלה, אוכלוסיית הנשים, לתרום את תרומתן לכלכלה, לחברה, לתרבות, זאת מדינה שתמיד תישאר מפגרת. אז האם טוב לנשים באיראן? לא, לא טוב לנשים באיראן. כי המסגרת החוקית, הרשמית, המשפטית, נשענת על השריעה האסלאמית. המסגרת הזו היא מפלה בצורה בוטה נגד נשים. אבל מה שמרתק הוא, למרות המסגרת הקשוחה האסלאמית הזו, הנשים באיראן לא מבטרות, הן נלחמות והן מגיעות להישגים מרשימים ביותר. ‫65% מהסטודנטים באוניברסיטאות נשים, ‫30% מהרופאים באיראן נשים, ‫50% מהמגזר הציבורי נשים, ‫80% מהמורים נשים, ‫עיתונאיות, יש ספורטאיות, יש נהגות מונית. ‫אנחנו רואים נשים היום ‫ברפובליקה האסלאמית, ‫בכמעט כל תפקיד אפשרי.